עכשיו אני מעבירה אתכם לפיתוח שפה. לצורך זה, אתם תעזרו בחוברת שלי אין, אבל לכם יש על השולחן. יש לכל אחד? יש לכם? למי שאין, בבקשה יש פה מקומות, תבואו לשבת פה. אז הנה, אני אבקש מכם להציץ רגע בתמונה ולהגיד מה אתם רואים בה. אוקיי, צ'יק צ'אק, מה אתם רואים? עץ והמחים. שידוי חשוב לי לעשות חייך. רק קודם ולא יכולים לבוא נגיד השלום. בכל אופן אני בא עליי. ברוכה הבאה. אז, חברים, אתן רואות את התמונה? יש גם אותיות. יש לך. הנה. זה רק דף אחד? אז תקחי את זה. ואני... יש לך. כל הכבוד. יש? טוב. בואו נראה. דיברתם ביניכם? אני לא שומעת אתכם. צריך להיות רעש אצלי בכיתה כדי שאני אדע. אתה מדבר עם אשתך או אתם ברוגס הבוקר? איך קוראים לך? מרים. מרים, אני לא מאמינה לו, אבל זה בסדר. אוקיי. השוויתם? שבי עם מישהו שאת יכולה להשוות. איפה את? בואי שבי איתה. לא לבד, אין בדידות מצהרת פה. בואי, בואי. אוקיי, ברור לכם שמה שאני עושה בכיתה, אתם תעשו אצלכם בכיתה. אם אני מביאה משהו שהילדים מתחילים לפטפט על זה, את יושבת במקום שאת עושה פטפוט ככה, בסדר? ואתם רואים שהם מסתכלים ומגלים עוד משהו ועוד משהו, זה המקום שאתם מפסיקים. ואתם אומרים, מה ראינו בינתיים? אני רוצה לשמוע מכל שולחן דבר אחד, ואיך אני אוספת מידע, מישהו מהשולחן ממונה אומר, כל הכיתה חייבת להקשיב, לא חוזרים על דבר שנאמר. אז מה אתם עושים? אם אמרתם, אתם מרימים.